בוקר טוב לכולם. התכנסנו היום למשהו מאוד חווייתי. אין לי ספק שאני מתרגש, גם אם לא רואים את זה עליי. אינטליגנציה רגשית, מושג מאוד מאוד שגור היום בעולם העסקים, בעולם המשפחתי, הזוגיות, בן אדם לחברו. ובכל זאת מסתבר שלא הרבה מכירים את תוכנו, ולא הרבה מכירים את מעלותיו. הייחודיות בהרצאה הזאת, בסדנה הזאת, שנקראת העצמת האינטליגנציה הרגשית לגברים, היא בכך שהפתיחות, ההיכרות, החשיפה לדיסציפלינות שונות מעשיות בתחום האינטליגנציה הרגשית, יאפשרו לכל אחד מהמשתתפים לבחור את הכלים המתאימים לו להעצמה ושלא תמיד באישיותו, כי ישנם הרבה כלים. אני מאמין שאנחנו לא יכולים לזכור את כל הכלים, יש ספרים בנושא הזה, וכל אחד יוכל להשלים את הדעת, אבל הייחודיות של הסדנה הזאת דווקא היא ההתנסות המעשית במהלך הסדנה. כלומר, יש תיאוריה ויש מעשה. ואת המעשה אני לא מביא עם משהו שאני הכנתי את עצמי, אלא אני לוקח את המקרים שיועלו על ידי המשתתפים. בראש הראשונה אני רוצה לברך אתכם. שאתם הגעתם, שלקחתם את הסיכון להיות במחיצתי במשך מספר שעות, זה מאוד מסוכן, לפעמים אני חופר מאוד. ואני מודה לנותני החסות, נותני החסות זה עמותת כמוך, עמותה למען אוכלוסיות מצוקה במדינת ישראל, שאני טוען שמי שנמצא שם הוא מבין מה זו אינטליגנציה רגשית. אני אומר תודה לרשת החברתית העולמית לתרומה לקהילה give4u.org, שהיא רשת שהולכת להחליף מהותית את הפלטפורמה הידועה היום באינטרנט של פייסבוק, מאחר והפיתוח שלה מספטמבר, שיבוצע על ידי חברת סטארט-אפ, יביא לנו מוצר שבסופו של דבר הוא מוצר טכנולוגי מהמעלה הראשונה, שמתקשר לכמה חוגים וכמה חברות תקשורת, ובכל טיקט של לכל יוזר, לכל יוזר תהיה אפשרות להתקשר עם חברו בכל האמצעים הטכנולוגיים, החל מטלפון, אס-אמסים, וידאו קונפרנס, בלוג, פורום וכל מה שאתם מכירים שם באינטרנט, והתכנסו גם דברים שאתם מכירים שירתם. מה הכלים המעשיים שמאפשרים בעצם לכל משתתף להתקדם מעלה? תקשורת אופטימלית ביחסים בין אישיים, מחויבים להצלחה בתא המשפחתי, בזוגיות, בעבודה ובכל תחומי החיים. תקשורת יעילה שתבטל מחלוקות מכל סוג שהוא, שתאפשר לכל אחד מאיתנו להגיע לרבדים גבוהים של עושר והצלחה בכל המטרות והיעדים שאנו מציבים לעצמנו. זה נראה יומרני, אבל אתם לא תאמינו כמה שזה קל. האינטליגנציה הרגשית, מהותה, היכולת להשתמש ברגשות שלנו בצורה חיובית ובונה במערכת היחסים שלנו עם אחרים. יש שאלה עד כאן? אוקיי. אז אני רוצה להתחיל דווקא בסיפור שאני קורא לו חומר למחשבה. ותרשו לי להקריא לכם. אני רוצה לצטט בדיוק את אותו. כאשר איש זקן נותר בודד ולא יכול היה לטפל בעצמו, בנו לקח אותו אל ביתו וטיפל בו יחד עם כלתו ובנו בן הארבע. ידיו של האיש רעדו, ראייתו הייתה חלשה והליכתו לא יציבה. מדי ערב המשפחה ישבה סביב השולחן לארוחת הערב. מצבו הקשה עליו לב, מצבו הקשה עליו לאכול, בגלל ידיו הרועדות נפלו מאכלים מכפו, אכילתו הייתה קולנית והשתייה נשפכה מכוסו. בנו וכלתו התעצבנו מהבלגן שנוצר. אנחנו חייבים לעשות משהו בקשר לסבא, אמר בנו. הספיק לי מהחלב על הרצפה, אכילתו המגעילה והמכות המלוכלכות. הם הציבו שולחן קטן בפינת המטבח, ושם ערכו את השולחן הסבא, שם הוא ישב לבד, בזמן שיתר משפחה הסבה סביב השולחן הגדול, מאחר שהסבא שבר מספר צלחות חצינה, לא ידעו, הגישו את הפרטה בצלחת עץ. כאשר הביטו בסבא, ראו מדי פעם, דמעה בפינת עיניו. למרות זאת, המילים היחידות שנאמרו לו היו דברי נזיפה. כאשר מפיל מזלג או מאכל, נכדו בן הארבע, הסתכל על כל זה בשקט. יום אחד לפני ארוחת הערב, ראה אבי, כמו קטן
משחק עם חתיכת עץ על הרצפה. האב שאל את בנו עם חיוך למעשה. הילד ענה לו במתיקות, אני מכין לך ולאמא פירות עץ כדי שיהיה לכם במה לאכול כאשר תגדל. זה הילד. המילים היכו בהוריו כמו מכת ברק, כמו עוד החלו לזלוג על יחייהם, למרות שלא נאמרה מילה, שניהם ידעו מה לעשות. באותו ערב האב לקח את הסב בידו, והביא אותו בעדינות לשולחן המשפחה, ושארית ימיו אכל את כל ארוחותיו עם המשפחה, ומעולם לא גערו בו. עם האוכל או המזלג נשרו מידיו הרצפה או המפה התלכלו. בדרך החיוב נלמד מכך שלא משנה מה קורה וכמה גרוע נראה היום, החיים ממשיכים ומחר יכול להשתפר מצב. למדתי שלא משנה מה יחסך עם עוריך, הם יחסרו לך כאשר ילכו לעולמה. למדתי שלהתקיים הוא לא בהכרח לחיות. למדתי שהחיים נותנים לך לפעמים הזדמנות נוספת. למדתי שאם תרדוף אחר הראשון ופעמים רבות יחמוק ממך, אבל אם תתרכז במשפחתך, בחבריך, בצרכי אחרים, בעבודתך ובניסיון, לעשות הכל הכי טוב שאתה יכול, העושר והמוצר. למדתי שהחלטות הנעשות מהלב, בדרך כלל הנכונות, למדתי שכל יום חייבים לגעת במישהו, מגע אנושי או של תתיין, חיבוק חם, או סתם תפיחה ידידותית קלה על הכתף, אהובים על כל פני האדם. למדתי שנותר לי עוד ללמוד, למדתי שיש להעביר זאת לכל אחד שאכפת לך ממנו. אני עשיתי זאת, ועכשיו אתם תחליטו מה תעשו עם זה. למה הבאתי את הסיפור הזה? הבאתי את הסיפור הזה בשביל לתת את הטעם הראשוני למילה רגש. הרי אנחנו מדברים על אינטליגנציה רגשית, ומן הסתם רגש זו מילת המפתח. איך אנחנו מתייחסים לרגשות שלנו? מה אנחנו עושים עם הרגשות של האחר? איך אנחנו מייצרים מצב שאנחנו לא פוגעים, לא ברגשותינו ולא ברגשות האחר? אז נתקדם. והפעם אני מביא אתכם למשהו קצת אחר, שאתם תבינו את ההקשר. דייל קרנג'י, בארצות הברית, היה לו בית ספר לחיים. כל מה שאתם רוצים לדעת. אז הוא אמר במשנה שלו כמה דברים. ואני אקריא ברשותכם. אהבה ותקשורת לפי הקבלה, זה הנושא הבא. אבל לדייל קרנג'י, הוא דיבר על שש דרכים בהן תתחבב על בני אדם. הוא דיבר על שבעה דרכים באמצעותם תקרב אחרים אל השתתפתך, וחמישה דרכים לשינוי דעות בני אדם מבלי לפגוע ברגשותיהם ומבלי לעורר את תינתם. דייל קרנג'י היה אלוף ביחסי אנוש. הוא לימד יחסי אנוש. יחסי אנוש זה חלק בלתי נפרד ממהות הרגשות. ולכן, גם אם אנחנו מסתכלים על משנתו של דייל קרנג'י, שבאף מקום לא נאמר אצלה מידה על הרגש, דפקטו הרגש קיים שם. אז אם אנחנו לומדים את העקרונות של דייל קרנג'י, זה יכול לשמש אותנו בשיטה שהיא כיפית להציג את האינטליגנציה הרגשית שלנו, להשתמש בה נכון ולהפיק ממנה את הוא מדבר על שישה דרכים, שש דרכים בהן תתחבב על בני האדם. שימו לב. התעניין בזולת התעניינות אמת. חייך. יש קשר בין חיוך לרגשות? לא. אבל הוא אומר, תחייך. כי החיוך שלנו גורם אצל האחר הקבצה של הרגש. ולכן, איך שלא תסתכלו, פעם תתעסקו עם הרגש שלכם, ופעם אחרת אתם תביאו איזושהי פעולה, תבצעו איזושהי פעולה, והיא גורמת לאחר להעלות את הראש. זכור כי שמו של אדם הוא בעיניו הצליל המתוק והחשוב ביותר הקיים בלשונו. אני נכשלתי בקטע הזה. יש לי המון חברים. אני לא זוכר שמות, אני לא זוכר מספרי טלפון. אז יש לי קטע אחר שהוא חליפי. אני זוכר את הפנים שלו. אני מצלם אותם. ואז כשאני נפגש עם מישהו, אני יכול להגיד לו, אתה זוכר שנפגשנו לפני 35 שנה בתחנת הרכבת ואני ביקשתי סוכריה כי יש לי סכרת והייתי צריך, וואלה, אח שלי, כמה זמן, איזה יופי לראות אותך, מתי אנחנו יושבים לקפה, יש לי בדיוק עכשיו איזשהו עסק שאני צריך מנכ"ל, אולי אתה פנוי, וככה. אהיה מאזין טוב, כל אחד יכול להיות מאזין, הרי אתם מאזינים לרדיו, אתם מאזינים למוזיקה, אתם צופים בטלוויזיה, אז מה הבעיה אם גם תסתכלו על הבן אדם השני כמו איזשהו רדיו קטן ותאזינו לו? עצם ההאזנה מעוררת את האחרים לשוחח על עצמם.
כשהם משוחחים על עצמם, בדרך כלל עולים דברים הכואבים. יש אוזן קשבת. לא כולם צריכים פסיכולוג. לפעמים הפסיכולוג נמצא בדמות החבר הטוב, בדמות האישה הטובה, בדמות החברה הטובה. תנצחו את זה. דבר על הפרטים המעניינים את איש שיחה. שיחה. ברור, אם אני אדבר רק מה שמעניין אותי, אם אני אדבר היום רק על עמותת כמוך, אתם תגידו יופי. באת לשטוף לנו את המוח על עמותת כמוך, ניסנת את המטרה שאתה פרסמת, אבל אפילו לא שואלת אותם אם אנחנו רוצים, למה אנחנו לא רוצים, למה אנחנו באנו לפה לדבר על משהו אחר ואתה הבאת אותנו למשהו אחר, אז ברור שאפשר לעשות טעויות בדבר הזה ואפשר לא לעשות אותנו, וכל אחד ידע את הדרך הנכונה. עורר את הזולת שירגיש בחשיבותו ועשה זאת בכנות. אנחנו עושים לפעמים פעולות, אם ניקח ספר ויהיה מתודולוגיה מסוימת, אנחנו נעשה 1, 2, 3, כמו שכרגע אני קורא ב-1, 2, 3, לא עשיתי כלום. אבל אם אני אקח את 1, 2, 3, ואתן לזה בשפה שלי, כמו שעכשיו אני עושה, אני לא קורא כרגע, וקודם ציטטתי משהו, עכשיו אני מדבר, כל אחד מאיתנו בשפה שלו, הוא מביא את הרגש שלו. שם נכנס הרגש, הוא מתבטא, וביטוי לרגש פותח את כל השיחה, מייצר אצל האדם השני, שהוא לדוגמה אדם מסוגר ומופנה, גם הוא נפתח, ואז מתחיל להיות פה פינג-פונג על המזמן. וזו חברות. חברות היא לא נמדדת אם אנחנו יוצאים לבלות יחדיו, החברות נמדדת בכך שאנחנו מייחסים לאחר מקום מאוד מאוד טוב, שאני יכול לפנות אליו בעצרה, ושהוא יכול לפנות אליו. יש לי חבר בארצות הברית, הוא כמו אח, הוא מאוד עסוק. אנחנו מדברים בסקייפ, כשהוא מגיע לארץ אני כל הזמן איתו, צמוד, נהג לימוזין הצמוד, הוא עושה את העניינים שלו. כשאני נוסע אליו, אז אני בכלל לא צריך לעשות כלום, הוא הנהג שלי ועושה לי טיולים. והחבר הזה, אם אני אגיד לו עכשיו, ויש לו מחויבות לדירקטוריון שלו, מחויבות לאשתו ולילדים. אם אני אגיד לו עכשיו שאני זקוק לו, הוא לוקח מטוס, הוא לוקח כרטיס טיסה ומגיע. אף פעם לא עשיתי את זה, והיו לי ימים קשים בחיי. אבל עצם זה ששוחחתי אותו בטלפון, מצאתי שזה עזר. אבל אם לא, הוא היה מגיע. זאת חברות. חברות שהיא בעצם מתבססת על אינטליגנציה רגשית אצל שני אנשים. כי אם רק אני הייתי עם אינטליגנציה רגשית, והשני לא, או הפוך, זה לא עובד. עכשיו, יש רמות שונות. לא צריך להיות בדיוק באותו קו. זה לא עניין של משקל. אבל צריך להיות את התקשורת הזאת, ובתקשורת הזאת, כל החיוב יוצא. יש שבעה דרכים שבאמצעותם אנחנו יכולים לקרב את האחרים כדי לשקפתם. מה הקשר לאינטליגנציה רגשית? הקשר הוא שאני אנצל את האינטליגנציה הרגשית שלי, את היכולות שלי, על מנת לשכנע את האחר. מי זה האחר? האחר יכול להיות הבוס שלי, האחר יכול להיות הלקוח שלי, האחר יכול להיות בן הזוג שלי או בת הזוג שלי. ולכן כל מה שאני מדבר הוא לא תלוי משהו פרטני וייחודי, אלא הוא משהו שאני יכול לנצל אותו בכל תחום שאתם נפגשים בחיי היום. וזאת הדרך להסתכל על הסדנה הזאת ככלי שמאפשר לך להשתמש בו בכל תחום מחיי. אז הדרך היחידה בה תוכל להפיק טובה מוויכוח היא, מה הדרך היחידה שתוכל להפיק טובה מוויכוח? טובה מוויכוח? כן, מה יצא לי טוב מוויכוח? מה הדרך ש...